סקרנו בשני פרקים מה קרה או מה קורה ומה יקרה בכלכלה העולמית. דיברנו על המענקים כדוגמה לתוכנית הכלכלית, שאתה איסמת וואטד, אתה גם רואה חשבון וגם דוקטורנט למשפטים באוניברסיטת חיפה, אתה אומר שהתוכנית הזאת היא עם רגליים עקומות וכדאי לעבור שוב ולבדוק אותה, כדי שאנשים באמת יקבלו כסף ולא יהיה איזה... לא תהיה דלת מסתובבת, ועכשיו נדבר קצת על הדמוקרטיה, עכשיו על הצד המשפטי שבך. ובאמת נוצרה פה סיטואציה מאוד מאיימת. זאת אומרת, יש את הקורונה שהיא מאיימת בפני עצמה, אבל יש פה חוקים קצת מפחידים, חוקים לשעת חירום, ויש מאות תקנות שאפילו אנחנו חלק לא יודעים עליהן. אז בואו קצת נדבר על הדברים האלה. אוקיי, אנחנו בעצם מחברים כמה תחומי ידע, משהו אינטרדיציפלינרי, מה שנקרא, גם כלכלה, גם מדעי המדינה וגם משפטים. ולכן הסלט הזה, בעיניי הוא סלט מאוד מאוד טעים. אז בוא נתחיל לטעום מהסלט הזה. קודם כל, בוא נתחיל בעולם המדיניות הציבורית. אתה יודע, אתה מלמד את הקורס הזה ואני גם מלמד אותו. בקורס מדיניות ציבורית, אנחנו מלמדים שמדיניות ציבורית מורכבת משלושה שלבים. יש את השלב של העיצוב המדיניות, שהוא מלאכת ידם של הפוליטיקאים, הנבחרים. יש את היישום של המדיניות, שזה מלאכת ידם של הדרג, הממונה, המנהלי, הביורוקרטי, מה שנקרא, ויש את הערכה של המדיניות. זה דבר מאוד חשוב. עכשיו, בקטע של היישום, כלומר, אותו דרג ממונה שאמור ליישם, להוציא לפועל את המדיניות הציבורית שחלמו עליה מעצבי המדיניות, וזה בסדר שחולמים ורוצים שמישהו יבוא ויגשים את החלום. השאלה שנשאלת היא איך מיישמים את המדיניות, ולכן התפתחו להן שתי גישות. הגישה הראשונה היא גישת ה-bottom-up, מה שנקרא, מלמטה למעלה, והגישה השנייה היא טופ דאון, מלמעלה למטה. עכשיו, אנחנו חווים סיטואציה שבה הכל היום מתנהל מלמעלה למטה, כלומר הכל זה טופ דאון. ולכן עכשיו, ואנחנו יודעים שבכלל הגישה הזאת היא גישה שעבר עליה כלח. הגישה הזו הייתה קיימת בשנות ה-70 וה-80 של המאה הקודמת, המאה ה-20, והיום הסיפור הוא שונה לגמרי והמודל צריך להיות מודל משולב. כלומר, אתה לא יכול לנטרל, אתה לא יכול לנרמל את עובדי המנהל הציבורי שעובדים במשרדי הממשלה השונים, את עובדי משרד האוצר, את עובדי משרד הבריאות וכך הלאה. עכשיו, אני רוצה לקחת את זה למקום אחר בקטע של הקשר בין פוליטיקאי לבין ביורוקרט. עוד קורס שאנחנו מלמדים, קורס מנהל ציבורי, כן? אנחנו שם מספרים שיש קשר בין פוליטיקאים לבין ביורוקרטים, ונשאלת השאלה, מה הסוג יחסי הגומלין שאמור להיות בין שני הדרגים האלה? הפוליטיקאי מגיע לתקופה קצרה, הוא נבחר על ידי הציבור, הבירוקרט ממונה, ובגלל הקביעות הוא משרת לטווח ארוך, ולכן צריך לשאול את השאלה איך הם צריכים לפעול ביחד. אז שים לב, אנחנו בעצם מדברים פה על שתי גישות שהתפתחו להן. הראשונה, היא הגישה הדיכוטומית, מה שנקרא, גישת הפיצול, שאומרת שיש פה שתי ספרות נפרדות, וכל ספרה חגה ב- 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 בתחום שלה, ולא צריך שאחת תשתלט על השנייה. זו הגישה הדיכוטומית, שאומרת שבעצם ניהול ענייני המדינה הוא פרופסיה, הוא דבר מקצועי, הוא דבר מאוד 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 איכותי ומקצועי, ולכן מי שצריך להיות המנווט של הספינה הוא בעצם אותו דרג מקצועי ממונה, ולא הדרג הפוליטי שיש לו אינטרסים פוליטיים שכולנו מכירים אותם. לעומת הגישה הזאת יש גישת הפיצול שאומרת לא, אנחנו בעצם לא יכולים לפצל. הגישה הדיכוטומית מאמינה בזה שחלוקת התפקידים צריכה להיות ברורה, וכי יש להגן על המנהל הציבורי מפני אותה התערבות פוליטית משחיתה מצידם של הפוליטיקאים. ואם נרכז את הכוח השלטוני בידי גוף אחד, אנחנו בעצם מגיעים מהר, כן? אנחנו יורדים במדרור, במדרון החלקלק, לעבר מה שנקרא עריצות שלטונית.
ולצערי הרב, מדינת ישראל נמצאת במדרון הזה בתקופה האחרונה בצורה מאוד מאוד בולטת. בואו נסתכל על מה שקורה. אתה יודע, אבל לפני כן אני הייתי רוצה לומר משהו, כי בתוך המודל שאתה מדבר עליו יש משהו שהוא קצת מפריע. והעובדה ששר, למשל, שר כלשהו, הוא גם חבר כנסת, זאת אומרת, הוא גם מחוקק וגם מבצע. זאת אומרת שיש פה ערבוב תחומים כבר אינהרנטי בתוך המערכת, וזה בעצם, אין פה איזה מודל נקי, כי הפוליטיקה היא גם בתוך המשרד, מפני שאותו שר הוא גם פוליטיקאי, ואותו פוליטיקאי הוא גם שר. זאת אומרת, הוא עם שני קובעים, ואז אנחנו לא מקבלים את אותו civil servant שאנחנו היינו רוצים, מה עוד שגם יש תופעה נוספת, זה זליגות מאוד מאוד מסיביות של עובדי מדינה, של רפרנטים מהאוצר ועוד מכל, מהפרקליטות וכל המקומות, שהם נוהרים מהר מאוד לשוק הפרטי עם השם שהם צברו במשך 5 שנים, 10 שנים. אין כבר את העובד הזה שיושב 35 שנה, והוא ה-civil servant הקלאסי. אתה דיברת על שני דברים, אתה דיברת על ההפרדה שצריכה להיות בין הרשויות המחוקקת והמבצעת, כנסת מול ממשלה, וזו בעצם אחת הבעיות הקשות שהדמוקרטיה הישראלית במרכאות סובלת ממנה, כי התפיסה היום היא שהממשלה השתלטה על הכנסת, כי מי שיוזם את רוב רובם של החוקים היום זה הממשלה, כלומר היוזמה לחקיקת החוקים יכולה לבוא או מהממשלה או מחבר כנסת פרטי, ביוזמה מצידו של חבר כנסת פרטי הוא צריך לעבור, החוק צריך לעבור 4 קריאות, טרומית פלוס 1, 2, 3, לעומת זאת ביוזמה מטעם הממשלה לא צריך טרומית וצריך 1, 2, 3 בלבד. אנחנו מכירים את התופעה שרוב רובם של החוקים הם בעצם, שנחקקים, כן? שבסופו של יום הצעות החוק שהופכות בסופו של יום לחוקים מגיעות מהשולחן של הממשלה. ולכן יש איזונים ובלמים בקטע של הפרדת הרשויות, וגם הברון דימונטסקיה, דיבר על זה בצורה מפורשת, ואמר שצריך לשאוף לאותה הפרדה, אחרת אנחנו נגיע לדיקטטורה. זו בהחלט סוגיה מאוד מרכזית, וכמובן מדינות רבות מצאו להן איזונים ובלמים, כן? בארצות הברית, למשל, הנשיא שהוא ראש הרשות המבצעת, רשאי לבטל חוק שנחקק על ידי הקונגרס, אבל הקונגרס יכול לבטל את הווטו הזה של הנשיא באמצעות החתמה של שני שליש משני בתי הנבחרים, גם הסנאט וגם בית הנבחרים. אותו דבר במקומות אחרים, גם בית המשפט העליון בארצות הברית יכול לבטל חוקים של הקונגרס. בארץ הביקורת השיפוטית על החקיקה מאפשרת לבתי המשפט, בית המשפט העליון, לבטל חוק של הכנסת וכך הלאה. זו סוגיה בהחלט מאוד חשובה. אבל ברשותך, בוא נמקד את העניין לאותה ממלכת ביבי שאני קורא לה, בהקשר של אותו מדרון חלקלק שבעצם נוצר בעקבות, אני אקרא לזה, תיאבון הכוח של ביבי ב10 השנים האחרונות. אנחנו מדברים על אדם שיקור כוח, ואת הדברים האלה, אני לא עשיתי את המבחן הפסיכולוגי, אבל זה דברים שניתן תכף לראות איך אפשר להסביר אותם. ולכן, בעקבות ההתנהלות שלו היום, למשל, בואו ניקח כמה דוגמאות לגבי רמיסת עיקרון הפרדת הרשויות במדינה. את משרד האוצר בעצם צריך לסגור. מי צריך אותו בכלל? הרי כל פעם שהוא בא עם איזה משהו חדש, הדבר הזה שיש לו השלכה תקציבית, משרד האוצר אמור להיות מעורב. ואני אצטט את מה שאמרו בכירי האוצר בתקשורת ביממה האחרונה. הם אמרו שכל פעם שהם עוצרים ושואלים שאלה, על מנת לנסות ולעשות סדר, כן? חותכים אותם ועוצרים אותם. עכשיו, שים לב, זה לא שחיתות, כן? שלא נבין לא נכון. אנחנו מדברים פה על ברדק. הרי מבחינת תקציבית אמרו לקורונה, יש תקציב. השאלה איך מוציאים את הכסף עבור התקציב. בואו נסתכל על המענק לילדים, באיזה מחטף ההחלטה של לשרוף 2 מיליון שקל. 2 מיליארד. 2 מיליארד שקל, סתם. אני טעיתי במספר קטן, כן? 2 מיליארד שקל. המחטף הזה של לשרוף 2 מיליארד שקל, נעשה
במחי יד, אוקיי? עכשיו, אחרי זה הוסיפו את הנכים, יום למחרת הוסיפו את הנכים. רגע, מה הקשר בין נכים לבין ילדים? היה איזה פוסט בפייסבוק של איזה יושב ראש של אחת העמותות הפעילות, פעיל חברתי באחד מארגוני הנכים, שבא והתרעם על כך, מדוע לא קיבלנו? הרי גם אנחנו זקוקים, אז מה עשו במשרד ראש הממשלה? שינו את זה, תקנו את זה, והוסיפו את הנכים לזה. אז שנייה, זה לא עובד ככה. אני רוצה להבין מה ההיגיון שילד בן מיליונר, כן? שההורים שלו יש להם המון כסף, יזכה לקבל מתנת חג פסח, מה זה, סנטה קלאוס הגיע לבית שלי והתרפק על הדלת, ולשלם לי את ה-500 שקל. האם זה משרת או מקדם את, ה, את, ה, את, ה, את הסגירה של האי שוויון שמדינת ישראל כל כך סובלת ממנו? בוא ניקח למשל את ההחלטה של ביבי, כן? החלטה שעלתה לתקציב המדינה, עלתה לי ולך בתור משלמי מס, 400 מיליון שקל, וזה, אני מתכוון לתקציב ההסברה למשרד הביטחון, אוקיי? וכל הסיפור הזה נבע מאיזה התנגחות פוליטית עם מי שעומד בראש משרד הביטחון. המענק המיוחד לקשישים, עוד דוגמה. מי אמר שצריך להעניק לקשישים מענק? יש הרבה אנשים אחרים שזכאים, אולי האימהות החד-הוריות למשל, אולי מי שנמצאים מתחת לקו העוני. יכול להיות שאתה תמצא קשיש שנמצא הרבה מעל לקו העוני. השאלה, מה הפרמטרים שבאמצעותם אתה או בעצם מה הקריטריונים, מה המאפיינים שבאמצעותם אתה משתמש על מנת לבצע את ההקצאה של המשאבים. אתה תופס את הסכין, אתה מחלק את העוגה התקציבית, החלוקה צריכה להיות בהתאם לערכים מסוימים. מדיניות ציבורית מוגדרת כהקצאה סמכותית של ערכים בחברה. אמנם יש את הסמכות של מי שמקבל את ההחלטה לחלק את התקציב, הרשות המבצעת זה התפקיד שלה. אין פה חריגה מסמכות, שלא נבין לא נכון. מבחינה משפטית, אין לנו מצב של אולטרה וירס, מה שנקרא, חריגה מסמכות. ההחלטות שמתקבלות על ידי הממשלה הן בסמכות. גם התקש"ח, התקנות לשעת חירום, מתקבלות בסמכות, כי הוכרז על המשק כמשק במצב חירום. כלומר, אין לנו בעיה מבחינה משפטית לגבי תקינות ההחלטה או לגבי היותה של ההחלטה, החלטה חוקית או לא. אין פה משהו בטל, אין פה וויד, כן? ההחלטה היא בסדר מבחינה משפטית, אבל מה עם הרציונל של ההחלטה? מה עם התכליות שלה? האם התכלית היא באמת מצדיקה את השריפה של הסכומים האלה? דבר נוסף. אתה יודע ש... בשותך, דבר נוסף. בוא ניקח למשל כל הסיפור של המעורבות של המוסד בכל הסיפור של הקורונה. מה זה הדבר הזה? יש פה, יש מחלקת רכש בתוך משרדי הממשלה, כן, משרד הבריאות, יש לו תקציב, צריך להגדיל את התקציב שלו, צריך לתקן את חוק יסוד משק המדינה, בעקבות זה יש נוהל של רכש שצריך לעבוד בהתאם לנוהל הזה. עכשיו, אם אתה בא ועוקף את כל המערכת הזאת ואתה מנחית את המוסד שהפעילות שלו סמויה, הפעילות שלו לא שקופה, הפעילות שלו אינה נמצאת תחת המשקפת של הביקורת הציבורית. אין איזה דוח מבקר מדינה שפעם עשה ביקורת, כן, על פעילותו של המוסד. על התקציב של משרד הביטחון אין דוחות פורמליים. על אחת כמה וכמה, קל וחומר, לגבי המוסד. אז מה, הצטיידות? התקציב של ההצטיידות למוסד בסכומים מטורפים? כל הקטע של הרכש, כן, שפתאום נעשה כמו גנבים בלילה, מה שנקרא, האמת או הדברים צריכים לא רק להיות, אלא גם להיראות. זה האלף בית של תרבות השלטון, שמתייחסת למה שנקרא שקיפות ציבורית או שקיפות פוליטית. ולכן ברשותך, אסמת וואטת, בעצם מה שאתה אומר, זה מגיע גם להגדרה של פוליטיקה שהיא הקצאת ערכים ומשאבים. זאת אומרת, קודם אתה צריך לדבר על הערכים, ובואו נדבר על הערכים,
חסרה תוכנית מתכללת, תוכנית שתגיד, בוא נראה את התמונה בכללותה, ואז נקבל החלטות. המשאבים זה בא בשלב השני, קודם נחליט על מה אנחנו מוצאים. לא נגיד, כי בעצם כל הדוגמאות שנתת, זה קבלות של החלטות שנקרא לקחת כאן ועכשיו, לקחת את העניינים בידיים. אני שמעתי על איזה בעיה של בן אדם אחד, אז אני אומר, יאללה, אני מוציא עכשיו מיליארד שקל. בדיוק כמו שהיה עם דיור למשתכן וכן הלאה. בעצם מה שאנחנו צריכים ללמוד כעת ממה שקורה בקורונה, לעשות נוהל עצור ולהתחיל לחשוב בראייה מתכללת, לעשות תוכנית, להבין את כל התמונה במלואה ולהגיד, אוקיי, כרגע הבנו, בואו נחליט מה אנחנו עושים בטווח הקצר, מה אנחנו עושים בטווח הבינוני ומה אנחנו עושים בטווח הארוך. תראה, התוכנית המתכללת שאתה מדבר עליה היא מאוד חיונית והיא בעצם אמורה להיות השלב של הערכה של המדיניות הציבורית שדיברת עליו מקודם. נזכור, מדיניות ציבורית זה עיצוב, זה יישום וזה הערכה. הערכה היא בעצם לקחת את כל מה שהתרחש על מנת לצאת במסקנות ולהטמיע את הדברים מכאן והלאה. הנקודה שאני מדבר עליה מתייחסת לתהליך קבלת ההחלטות, מתייחסת לדרך ניהול תקציב ציבורי. אנחנו מדברים על כספי משלם המסים. משלם המסים זכאי לדעת שמי שגובה ממנו את הכסף, מחלק אותו באופן מושכל ובאופן רציונלי ובאופן עם תכלית ברורה ושקופה ועם כללי חלוקה מאוד מאוד ברורים. אבל לנהל את זה בצורה של כאוס, אנחנו מדברים פה על מערב פרוע. סליחה שאני משתמש במילים הבוטות האלה, ותאמין לי שאני מנסה להיות עדין. ככה לא עוסקים במשטר שיש בו מערכות שמבקרות אחת את השנייה. אנחנו מדברים פה על שלטון יחיד. אנחנו מדברים פה על בסליחה שאני אומר את זה, על 21 גמדים שהם שרים, כן? שרי ממשלה הם גמדים. היום נעשה משאל טלפוני ומרצים את ההחלטות, אוקיי? אבל אתה יודע, גם חברה עסקית לא עובדת בצורה כזאת, גם חברה עסקית עובדת לפי תוכנית עבודה, מי כמוך, אתה בא מהמגזר הפרטי, עובדים עם תוכניות עבודה, יש תוכנית עבודה ואתה עובד על פיה, אתה לא עושה מה שבא לך בראש, יש דירקטוריון, אתה מתייעץ, אתה מוביל, זאת אומרת, זה דבר ייחודי פה לפוליטיקה הישראלית, ואגב גם לפוליטיקה העולמית, זה קורה בהרבה מקומות היום, שבעצם מי שנמצא בראש מרגיש שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. ופה נכנס באמת העניין המוסרי והאתי, נכנס פה מכלול של דברים שצריך לעשות את הנוהל עצור, היום לעשות את הנוהל עצור, ולהגיד, רגע, בואו נקבל ביחד את ההחלטות והסכמות. כי מה שאנחנו צריכים ללמוד, שצריך להגיע להסכמה, ולא לקבל החלטות לבד. בואו נתחיל בחברה עסקית, בין אם חברה פרטית או חברה ציבורית. בחברה יש אורגנים, יש את בעלי המניות, המשקעים, יש את הדירקטוריון, שזה אותה מועצת מנהלים ש... מפקחת על הפעילות של המנכ״ל וההנהלה, ויש את ההנהלה. ההנהלה מכינה את התוכנית העסקית, התוכנית השנתית או רב שנתית, נעשה דיון במסגרת הדירקטוריון, הדירקטוריון מאשר את התוכנית, ההנהלה מכינה את התקציב השנתי, שמשמש מעין חוזה בין ההנהלה לבין הדירקטוריון. ההנהלה אומרת, אנחנו מתחייבים במסגרת החוזה הזה, התקציב הזה, להכניס X כסף ולהוציא Y כסף בהתאם לסעיפים האלה. ככה זה עובד, אוקיי? עכשיו, אתה יכול לקחת משק בית, חנות מקולת בפינה זניחה, כן, בדרום תל אביב לא מתנהלת ככה. אנחנו פה מדברים על החלטות שמתקבלות, בצורה מאוד מאוד שלומיאלית, כן? אנחנו מדברים על החלטות שמתקבלות בעקבות תסיסה ציבורית. בואו נסתכל למשל על הסיפור של המענק לילדים. הייתה תסיסה ציבורית, אוקיי? זה היה יומיים אחרי ההחלטה על התוכנית הכלכלית שהוא מתפאר בה, שמסתכמת ב-80 מיליארד שקל. יש את הקטע של... עכשיו, אני לא יכול לנתק
את ההחלטה הזו של המענק, למשל, עם מה שקרה בחברה החרדית, כן? אני לא יכול לנתק את הדברים אחד מהשני. כי מה לעשות, המענק ניתן עד 4 ילדים, והמשפחות החרדיות, כולנו יודעים, יש בהן 4 ילדים ויותר, אוקיי? דרך אגב, החברה הערבית התקלקלה בעניין של הפריון, והיום הפריון של אישה ערבייה הוא יותר נמוך בהרבה ממה שהיה בעבר, והוא מתחיל ככה לסגור את הפער ולהתקרב לפריון של האישה היהודיה, ואם בכלל אני רוצה לדבר על אישה נוצריה, כן? אז הפריון שלה מזמן הוא נמוך יותר מהפריון של אישה יהודיה, אוקיי? ולכן אנחנו מדברים על הסקטור החרדי, אוקיי? היה הסיפור של בני ברק, הסיפור של מאה שערים והמהומות, אוקיי? והיה עליהם על החברה החרדית, ויומיים אחרי זה, כן? פתאום יש את ההטבה. שוב פעם, אני לא מאשים, אבל אני בסך הכל אומר שאני לא יכול לנתק את ההקשר של הדברים אחד מהשני. אני לא יכול לנתק את זה ממה שדיברת עליו לגבי תופעה שהיא עולמית. כלומר, זה לא תופעה ישראלית, שלא נבין לא נכון. שלא נבין שהדמוקרטיה במדינות אחרות בעולם, כן, מצבה הרבה יותר טוב מאשר בארץ. הרשות המבצעת בעצם משתלטת, מסרסת, סליחה על הביטוי, את הרשות המחוקקת. בואו נסתכל מה קורה בארצות הברית. טראמפ החליט לחלק עוד סנטה קלאוס, כן? $1,000 בצ'ק, לשלוח צ'קים לכל אזרח אמריקאי. ככה. תהליך קבלת החלטות קפריזי, אוקיי? ולכן שימו לב, איך אומרים, איך אמר יורם הרבה לפני כמה שנים טובות? באיזה משחק כדורגל? ככה לא בונים חומה. יש הפרדת רשויות. זה מדובר בעיקרון שלטוני למניעת כוח בידי אדם או גוף אחד. כי אם לא נעשה את זה, נגיע למחוזות של הדיקטטורה. אם אתה מרכז גם את הרשות לחוקק את החוק, וגם את הרשות להוציא לפועל את החוק בתור רשות מבצעת, וגם את הרשות לשפוט בהתאם לאותו חוק, בעצם אתה רמסת את הדמוקרטיה. עכשיו, זה מחבר אותי עם המלחמה שמתנהלת כנגד מערכת המשפט. מדברים על זה בצורה מפורשת, אנחנו רוצים לשנות את מערכת המשפט. סליחה, מי שאומר את זה, זה רשות מבצעת. האם יש סמכות לרשות המבצעת לשנות את מערכת המשפט? הרי זה תפקידה של הרשות המכוננת, לא המחוקקת, המכוננת. אני מדבר במובנים, במונחים של משפט חוקתי, אוקיי? חוקה מכוננים ולא מחוקקים. כלומר, גם רשות מחוקקת לא רשאית לשנות חוקה, שהיא חוקי היסוד שאנחנו מכירים אותם בעקבות פסק הדין המפורסם של בנק מזרחי לפני כמה שנים טובות, והמהפכה החוקתית וכל מה שקשור לזה. ולכן, אני רוצה לחזור עוד פעם לנקודה המרכזית. על מנת למנוע עריצות שלטונית, ועל מנת לשמור על מחויבות השלטון לקדם את האינטרס של הכלל, חייבים להפריד בין הרשויות. אם לא עושים את זה, זה לא יעבוד. עכשיו, אנחנו מדברים פה על שלושה תפקידים שונים. ההפרדה של הרשויות צריכה להיות בכמה הקשרים. א', מבחינה פונקציונלית צריך לעשות את ההפרדה. כלומר, שיהיה תפקיד חקיקה לכנסת כרשות מחוקקת, תפקיד ביצוע לממשלה כרשות מבצעת, ותפקיד שיפוטי למערכת בתי המשפט. ולא להתפאר בזה, כן? שרת משפטים, מכירים את השם שלה, איילת שקד, שאני הצלחתי להכניס 200 שופטים ימניים למערכת המשפט. אנחנו רומסים את העיקרון של הפרדת הרשויות. ההפרדה צריכה להיות גם במובן המוסדי, כלומר, שכל אחת מהפונקציות האלה שמניתי מקודם, צריכה להיות מתוחזקת ומבוצעת על ידי רשות אחרת. וגם במישור הפרסונלי, כלומר, כל אחד צריך לעבוד כל אחת מהרשויות צריכה להיות בעצם מאוישת על ידי אנשים אחרים. עכשיו, כל הדברים האלה לא מתקיימים. אני לא מחדש, אני לא ממציא את הגלגל. הדברים האלה הם הדברים הבסיסיים ביותר לכל שלטון דמוקרטי. אוקיי? ולכן שימו לב, זה הבסיס לחוקות ולדמוקרטיות בכל מקום בעולם. ועכשיו, ידוע שאין מדינה שמיישמת את הדברים האלה ועושה את ההפרדות האלה ככתבן, כלשונן, מה שנקרא. זה ידוע. ולכן יש איזונים ובלמים. אבל השאלה, האם אני נמצא במצב של
איזונים ובלמים בלבד, או שמה, אני איבדתי את כל הבלמים לגמרי, ובעצם אני נמצא באותו מדרון חלקלק שדיברתי עליו. לצערי הרב, ישראל, בעידן של, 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 של השריף ביבי, ב-13 השנים האחרונות, ריסקה את כל הגדירות שאמורות להיות בין הרשויות השונות, אוקיי? אנחנו מדברים על חקיקה ממשלתית, אנחנו מדברים על פגיעה במערכת המשפט, אני מדבר על שיסוי והסתה כנגד האזרחים הערבים. זו סוגיה לדיון מאוד נפרד, אבל בואו נסתכל מה קורה. אסור לבטא את המונח ערבי, אתה לא יהודי, אתה לא ערבי. אסור לומר ערבי, כי זה קצת בעייתי, כן? עכשיו, אני רוצה להזכיר לכולנו מה זה דמוקרטיה. מיכאל, דמוקרטיה זה לא שלטון הרוב, שלא נתבלבל. דמוקרטיה זה שלטון השווים. דמוקרטיה אמורה להבטיח את הזכויות של המיעוטים, שהם לא רוב, שלא יכולים לקדם חוקים, מפני העריצות של הרוב, כי הרוב עלול, וזה קרה בהרבה מקומות בעולם, לצערי הרב, בתחילת המאה ה-20, קרה בהרבה מקומות בעולם, המודרני, מערבי, באירופה, מה שיצמיח את הפשיזם ואת הבולשביזם ואת הנאציזם לצערי הרב, דמוקרטיה אמורה להבטיח באמצעות החוקה, באמצעות המשפט החוקתי, באמצעות חוקי היסוד בארץ למשל, דמוקרטיה אמורה להבטיח את הזכויות של המיעוט מפני רמיסתן על ידי הרוב, כי זה דבר כל כך טבעי, אם אתה רוב ויש לך את המשאבים, כאדם רציונלי אתה לא תרצה להתחלק ולחלוק את המשאבים האלה עם מישהו אחר, ולכן צריך להבטיח שהאחר, המיעוט, כן, המנודה, שהוא לא נמצא בקואליציה הממשלתית, הוא לא יכול להתחלק בתקציבים, הוא לא משפיע, כן? צריך לבטא שהוא יקבל את החלק שלו. אני אשאל את השאלה הפשוטה. תקציבה של מדינת ישראל הוא 500 מיליארד שקל. האם מתוך ה-500 מיליארד האלה, 20% מהם, שזה החלק של החברה הערבית בתוך המדינה, האם 20% מתוך ה-500 מיליארד, אני מדבר על 100 מיליארד שקל, האם החברה הערבית מקבלת מדי שנה 100 מיליארד שקל? בנימין נתניהו מתפאר בזה שבתוכנית 922, כן, שהגה לפני 3-4 שנים, הוא חילק לחברה הערבית מהכיס הפרטי שלו, כן? הוציא מהארנק, שאין לו, הרי אין לו ארנק, כן, אנחנו יודעים, הוציא מהארנק, כן, 15 מיליארד שקל, ודרך אגב, רוב הכסף עדיין לא הגיע מסיבות פרוצדורליות כאלה ואחרות. ולכן אני חוזר לנקודה המרכזית, ובזה אני רוצה לסגור את המעגל ברשותך. דמוקרטיה זה לא שלטון הרוב, דמוקרטיה זה שלטון השווים. דמוקרטיה אמורה להבטיח שהרוב לא ירמוס את המיעוט. ולכן כל הכרעה רובנית, מכל סוג שהיא מתקבלת על ידי הרוב, אין לה תוקף, אלא אם כן היא שומרת על הזכויות של המיעוטים. ולכן לא ניתן לחיות עם עולם שבו מכוננים חוק יסוד שנקרא חוק יסוד הלאום, לא כחוק רגיל, אלא כחוק יסוד, כאשר החוק הזה בא בעצם ורומס כל מה שקשור למיעוט שחי בתוך המדינה הזו. עסמת וואטד, רואה חשבון ודוקטורנט למשפטים, בזה זה סגרנו את שלושת הפרקים, נקווה שנוכל ללמוד מזה לעתיד, באמת לעשות ממשל מוסרי, אתי, שעובד בצורה הגונה כלפי כל האזרחים, כל האזרחיות, בלי הבדל דת, גזע ומין. תודה רבה לך. אני מאוד מעריך את זה שעשינו את הרעיון הזה, אני מאוד מודה לך, מיכאל. תודה ויום טוב.